להגיד כמה מילים לכבוד המאורע הגדול הזה, גם הסיום מסכת, כמה סיומי מסכת, גם הסיום של 30 שנה לתחילת השיעור, והפרויקט הזה הגדול של הפרויקט שהוא כולו בן אדם אחר, זה הרב פולישו. בפרשה שנקרא מחר בשבת, אז יש שם פסוק מאוד מיותר לכאורה. פסוק אמר שויצאו כל הדת השם, כל הדת בני ישראל לפני משה. אז הרב לופיאן שואל, מה הפסוק הזה נכתב בעצם? מה מדובר? מדובר שמשה התחיל את כולם ואמר להם גם מה שאמר להם, ואחרי שהוא גמר, אז ויצאו כל הדת בני ישראל מפני משה. נו שכח, מה יישארו שם? ודאי שיצאו. זה פשוט זה פסוק מיוחד בתורה לכתוב שאחרי שמשה סיים את מה שהוא אמר, ויצאו כל הדת בני ישראל מפני משה. זה פשיטה. אומר הרב לופיאן שבן אדם שנמצא בבית מרזח, להבדיל, כן? אז שהוא יוצא משם, ניכר שהוא אוהב את מרזח, לפי ההליכה שלו, לפי הדיבור שלו, לפי ההתנהגות שלו, רואה, הכל ברור, ראית, שתית קצת. מי שיצא מלפני משה, זה מה שהפסוק אומר. מיד ראו עליו שהוא יצא מלפני משה. היה נכנס בן אדם אחד, יוצא בן אדם אחר. לכן התורה פרחה וכתבה את זה, ויצאו כל הדת בני ישראל מלפני משה. אני אחד שכבר 30 שנה מכיר את המסגרת, מכיר את הרב, אני יכול להגיד שהדברים האלה נכונים לגמרי. אני מניסיון אישי גמור, למרות שלא, לא זוכר, שנה, שנתיים שמעתי את השיעור, אבל זה אפשר להגיד בפירוש שנכנסתי באדם אחד, יצאתי באדם אחר. אני זוכר היטב את השיעורים האלה שאתה בא, אתה חושב שאתה בא מוכן לסוגיה, ואתה הרב שואל 2-3 שאלות, אתה רואה שלא התחלת להבין אפילו. המיוחד שפעם הרב אמר לנו שהרב ינקל פרידמן אמר לכם איך עושים שטייגן, לוקחים שלושה תלמידים ועושים להם שיעור וכך עושים שטייגן. אז אפשר פה מקום... אפילו אחד. אז אפשר פה לחשוב, כאילו, וזה, מה, אתה עושה שטייגן לעצמך, אבל מה, המיוחד פה, ויש כאלה רבנים, יש כאלה... מה, תגיד? טוב, אבל מה, לא להעביר ביקורת הרבנים, אז לא... אבל המיוחד, שזה לא היה שטייגן שהרב עושה לעצמו, לגמרי לא, זה היה פשוט... אני זוכר שהכישרון הזה, שמאדם שואל שאלה, ותוך שנייה הרב מבין את כל התפיסה שלו, איפה בדיוק הטעות שלו, ולהגיד לו מיד, כל הרשים, כל התוספותים, אפילו הרשים בחומש נהיה דבר אחר. אני זוכר ששנה לפני זה, לפני שלמדתי עם הרב, אז הייתי לומד חומש עם רשים, טוב, חומש עם רשים. עכשיו אחרי שיצאנו משם, יצאנו מהחוויה הזאת של השיעורים, אצל הרב, אז רשי נהיה אחר, החומש נהיה אחר, תוספות נהיה אחר. ממש התקיים במסגרת הזאת של, כמו שאמר רב לופיאן, ויצאו כל הדת בני ישראל לפני משה, ניכר עליהם שיצאו ממי. גם היום רואים את זה בכל הקבוצה הזאת, זה מאוד משמח שככה זה גדל, ושם יברך אתכם שימשיך ככה, ותזכו לעשות הרבה סיומים והרבה תלמידים, ושטייגן גדול, גם לכם, גם לציבור. זכות לשבת הרב ולכל השכונה שיש פה מסגרת כזאת.